תקשיבו, הייתי בסופר פארם, ואתם אוהבים שאני אעשה לכם עולים, אז בואו נעשה לכם עול. מה אתם חופרים? קיצר, אני אלך אתכם פה, ובואו תראו מה אני קניתי. כל פעם שאני עושה עולים, אני כבר נוזל מרוב שזה הרבה זמן אצלי, אתם כל הזמן שואלים אותי, וזה, מה קנית? בואו נעשה לכם עול, כי עשיתי איזה קנייה של איזה 600 שקל בסופר פארם, שחייבים לשמוע. קיצר, יאללה. תקשיבו, אני באמת, בוא נתחיל בזה אני גרה באשקלון, סבבה? אני הייתי בסופר פארם פה ליד הבית שלי, אין שם שום דבר. תקשיבו, אני מתחילה להעמיס דברים, ופתאום אני קולטת שאין שם חצי מהדברים שאני רוצה. אוקיי, לא היה שם דברים שאני רוצה. אז פשוט שכנעתי את בעלה של אמא שלי לקחת אותי לסופר פארם אחר בעיר, רחוק, ממש מבודד. ופה שם לקח אותי. עכשיו אני אסביר לכם את פשר הקנייה. ההורים שלי גרושים. עכשיו, הייתי צריכה